אני הולך היום לראות מספר אחד, תראו איך אני אעשה את זה. אחד זה טנק, לשניהם יש רובים, אז יצא לי טוב. צריך את הגלגלים. ואני יכול לעשות את הרובוט, אבל החלקים נשברו, כמו שאתם רואים, לתשע נשבר. כאן, כשב נכנס, ואז פה לא צריך להיות. אבל עדיין, אפשר פשוט לזכי את כל שמיקה. דרך אגב, אני סוגר את זה, סוגר את זה, ואני אצא לאחור, ואני אצא לאחור. וככה, ואחד. שיש לא לצד הזה, שיש מיני ככה. מיקה. ביי.